ערב טוב. אז אני אחזור לשאלה. כן, בבקשה. איך למשל את רואה מתייחסת לשינויים שמתנהלים בעיר בכל הקשור למחזיק תיק החינוך? נתתי דוגמאות, פתיחת אזורי רישום, עץ המדדים, פרסום התוצאות בעיתון. תודה רבה, ערב טוב. כמו שאתם מבינים, אני מפקחת ברמת מטה, ברמה ארצית, ואיני יודעת להשיב באופן ישיר על רשות כזו או אחרת. כמובן שהאדם החשוב שיושב לימיני יוכל להיטיב להשיב בנושא ירושלים. אני יכולה לספר לכם מה אני חושבת בנושא. כיוון שאנחנו מדברים שלכל הילדים יש אותם זכויות, ואנחנו אנשי החינוך מחויבים להעניק להם חינוך הולם, מותאם, ראוי ואיכותי. כפי הידוע לי, זה נעשה ברמות שונות, ברובדי השפעה משתנים. נכון שאם ייפתחו אזורי הרישום, ומדברים על זה במדינת ישראל, כמובן שגם ילדים מעוטי יכולת יוכלו להירשם בבתי ספר טובים יותר או פחות טובים. כמובן שתהיה קדימות לילדים שמתאימים יותר, אם זה יהיה בית ספר למוזיקה או בית ספר לטבע או בית ספר לקולנוע, ונפתחים בתי ספר כאלה. אני יכולה לספר לכם שבאור יהודה למשל נפתח בית ספר מצוין שקוראים לו מסכים, שהוא בית ספר לקולנוע, ושהייתי מעורבת בהקמתו בהתנדבות, לא בתוקף תפקידי כמובן. אני חושבת שהבעיה, כפי שמנסים לרמוז כאן, שילדים כאלה ואחרים לא יוכלו להשתלב בבתי ספר טובים יותר, אני חושבת שהיא די קלושה, כי המערכת, עם כל החלטה שלא תהיה לרשות המקומית, עדיין יש פיקוח של משרד החינוך, ומשרד החינוך הוא שומר הסף של כל הילדים שלנו. יפה, תודה לך. רוני הרניק, מה אתה חושב? אותה שאלה? אותה שאלה, כן. בוא נגוון, אני אדבר על משהו אחר. אתה מתעלם מהשאלה? בבקשה. על מה אתה רוצה לדבר? אני אגיד כמו הפוליטיקאים, זו שאלה מצוינת, אבל לא זאת השאלה. אוקיי. ואז אני אדבר על מה שאני רוצה. קודם כל אני רוצה להגיד לאתי שאני מאוד שמח ונרגש להיות כאן בערב לכבודך. יצא לי בתור מנהל בית ספר לראות המון דברים קטנים שאת עושה לעזור לילדים בלי שאף אחד יודע. דברים שלא מגיעים לא לעיתונים ולא לשום מקום. עזרה לילדים למצוא עבודה לפני נסיעות לפולין, ממש בדברים קטנים, אבל שכל הזמן את עושה, אז מבחינתי זה כבוד להיות כאן. ואני רוצה להגיד שני דברים, ואחר כך אחרים ידברו, לא קשורים לזה. הדבר הראשון, אני רוצה להרגיע אתכם. נבואות הזעם שהיו כאן על מערכת החינוך, על בתי הספר האיומים, שהילדים שלנו סובלים בהם, גם לי יש 5 ילדים ברוך השם. אני רוצה להגיד לכם, לפחות בירושלים שאני מכיר, יש בתי ספר מדהימים, יש מורים שאוהבים ילדים, יש המוני ילדים שבאים לבית ספר שמחים, לומדים, טוב להם. זה נכון שכמו כל מערכת, גם אצלנו יש דברים שצריך לשפר, אבל אני חושב שאם הנושא היה סכנות של מערכת החינוך, אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר. עכשיו אני מדבר, אנחנו בתור ההורים, לא בגלל כמה מקרים יוצאי דופן או כמה מקרים שהם לא הרוב, נגיד ככה, להחתים את כל המערכת, להעביר מסר לילדים ולציבור שהמערכת הזאת היא מקולקלת. אני אדבר על הבית ספר שלי סליקסברג, הוא יוצא דופן, אבל יש הרבה כמוהו. ילדים באים שמחים, מקשיבים לילדים, מחנכים את הילדים, לא רק רצים אחרי ציונים, עושים דברים טובים, יפים ואמיתיים. אני אומר עוד פעם, זה לא שאין דברים שצריך לתקן, אבל אני חושב שאנחנו צריכים כל הזמן איזשהו איזון, לזכור שיש המוני דברים טובים. זה הדבר הראשון. הדבר השני, ובזה אני מסיים, וזה יהיה באותו אורך, התחייבתי לא לעבור 1.5 דקות לחברים שלי כאן. תשמעו, למלחמה צריך 2 צדדים. אני מדבר על בית ספר שהיחס עם ההורים, ויש כאן 2 נציגות של ועד ההורים של בית ספר הרבה זמן, למלחמה צריך 2 צדדים. ואני חושב שכל זמן שההורים יבינו שהתפקיד שלהם לא להילחם בבית ספר, ובית ספר יבין שהתפקיד שלו לא להילחם בהורים, אז באמת יהיה דיבור אמיתי וטוב ונכון. אז כמו שהתפקיד שלנו, מי שבמערכת הוא באמת לא להרחיק את ההורים, אלא לקרב את ההורים ולהזמין אותם ולדבר איתם ולשתף איתם פעולה, אני חושב שבדיוק אותה אחריות מוטלת על ההורים לבוא ולהביע את דעתם
אבל גם לא להילחם עם בית ספר, ולקבל את זה שיש אנשים שלמדו ושזה המקצוע שלהם, וסיסמה שהיא מאוד שחוקה, ההבדל בין התערבות ומעורבות, לדעת את המקום הנכון. אני יודע אצלנו בסליקסברג זה פועל, אני אומר עוד פעם, יש כאן עדים, זה פועל 5 שנים, ההורים מוזמנים לבית ספר, ההורים יודעים כל דבר שקורה בבית ספר, ההורים שותפים להתייעצויות, וההורים גם יודעים את המקום שבו הם אומרים את דעתם, ומוכנים לקבל את חוות דעת בית ספר, ואני אומר עוד פעם, אחריות בכל דבר, גם בטוב וגם ברע, על שני הצדים. אנחנו בתי ספר, אני חושב, יש יותר ויותר בתי ספר שאני מכיר שמאוד מקבלים את ההורים פנימה. התפקיד של ההורים זה לדעת איך להיכנס, איך לעשות את זה בצורה שבאמת תתמוך ותעזור בבית ספר, ולא שתילחם עם הבית ספר. שוב פעם, תודה רבה על ההזמנה. מאחל לך המון בהצלחה ושתמשיכי לעשות טוב. אני את חלקי לערב זה גמרתי. תודה רוני. מאיר שמעוני, אתה רוצה שהשאלה תהיה פתוחה? דבר. טוב, ראשית, אני חושב שמגיע לי תעודת הערכה על זה שישבתי פה באיפוק רב ושמעתי את המרצים ולא הגבתי במילה אחת. אני מצטרף למה שרוני אמר, ואני שמח שהוא אמר את זה, כמנהל בית ספר. כשאני הייתי יותר צעיר מרוני, גם אני הייתי מנהל בית ספר. ואני חושב שנעשה פה עוול. יש פה נציגות של מנהלים, הורים, חלקם מורים גם. יש פה לא מעט בתי ספר, כולל בעיר ירושלים, מערכת חינוך מצוינת, טובה, כולל קהילתיות וכולל מעורבות של הורים וכולל שיתוף הורים. ורבותיי, בואו לא ניקח את המקרה קצה ונעשה הכללה. אנחנו פוגעים בלב ליבם של אנשי החינוך שעושים עבודת קודש. וחבל, כי יש לנו בדרך כלל, את התופעה להלקות את עצמנו. אז אם אנשי האקדמיה המכובדים שדיברו כאן, אז יש 2 אפשרויות. או שאתם מנותקים מהשטח, פשוט מנותקים מהשטח, כי בשטח, אני מכיר את השטח, ואני מעבר לרוני מכיר את השטח, והשטח הוא קצת אחר, ממה שלפחות הוצג כאן, או שרציתם להציג פה איזושהי אג'נדה, ועל בסיס החיזוק של האג'נדה, הצגתם את מה שהצגתם. ומכאן אני גם לא אומר שאין דברים, ואין דברים לשפר, ואין דברים לתקן, ואין בתי ספר שאולי לא קהילתיים, אבל יש לא מעט בתי ספר שהם בתי ספר טובים, איכותיים, קהילתיים, שהמורים עושים עבודתם נאמנה, ובואו לא נפגע בהם כי הם עמודי התווך של מערכת החינוך. ומה שנעשה פה, לתחושתי לפחות, נעשה פה, אני לפחות כמנהל המחוז, או 2 המחוזות כרגע, כולל מנחי, הרגשתי פה איזושהי פגיעה בעניין הזה בשם המורים, קודם כל. זאת הערה אחת. לגבי מה שאתה שאלת, אני לפחות לא התחמק, אתה שאלת... אז בקצרה. אז קודם כל לגבי השינויים, מחזיק תיק החינוך בעיר ירושלים, זה ראש העיר, והוא מוביל את המערכת כקובע המדיניות כאן, בעיר. ולגבי הספציפית 2 הנושאים שאתה דיברת, צריך לעשות הפרדה בין 2 דברים. בין לוח המכוונים שבבתי הספר על יסודיים, שסוכם עם גורמים מקצועיים במשרד, על מנת לשפר, שקיפות, דיברו פה על שקיפות, אז זה חלק משקיפות, כל נושא עמידה ביעדים, הישגים וכו' וכו'. אפשר להתווכח על האם זה נכון, האם זה לא נכון, אבל זו הייתה החלטה משותפת של המשרד ושל העירייה, וכמובן יוזמתו של ראש העיר, שהוא מחזיק תיק החינוך במקרה הזה. איפה הבעיה? הבעיה היא כרגע, וזה חילוקי הדעות שלנו עם ראש העיר, כרגע, שרוצים להעביר את זה גם לבתי הספר היסודיים. או פרסום מבחני המיצב, כולל במה שנקרא בשש-שנתיים, בזין, ח' וט'. שיש פסיקה של בית משפט שאוסרת על העניין הזה, כרגע. ופה יש לנו א', חילוקי דעות בעניין הזה, ב', לגבי אזורי הרישום.
שנשאלה פה השאלה. העיר ירושלים נבחרה במסגרת 10 ערים שנמצאות בפיילוט ארצי בנושא אזורי בחירה מבוקרת. דרך אגב, זו החלטת ממשלה מלפני כשנתיים בערך, או שנה וחצי, להיכנס לפיילוט בנושא אזורי בחירה מבוקרת. יש פה מנהלת שמנהלת את זה עם אנשי משרד החינוך. יש גם שם חילוקי דעות עקרוניים בנושא של אזורי בחירה וכו'. אבל צריך לראות את זה בראייה קצת אחרת או שונה ממה שקורה בערים אחרות. כי העיר ירושלים נמצאת בפיילוט הזה של אזורי בחירה. קודם כל תודה, מאיר שמעוני. והאמת, כן אפשר לתת לו מחיאות כפיים על התשובה. רציתי גם לפתוח כאן דיון, שנעשה את זה אולי בהזדמנות אחרת, אתי, על הקדמה הטכנולוגית בבתי הספר, האם זה בא על חשבון משהו, זה בכלל נושא שאפשר להוציא את האנשים להפסקה של שעה ולחזור לעוד 3 שעות. בכל אופן, אנחנו מתקרבים לסיום, ונודה לשלושה כאן, מאיר שמעוני, הגברת טובה בן ארי ומר רוני הרניק. אתה מרשה לי להודות לאתי? אחרי שהייתי ילדה טובה ועניתי, אוקיי, לא עבדתי על אף אחד נכון, כאילו. ולא הבאת משהו אישי, את רוצה להגיד? בבקשה. אתי, רציתי להגיד לך, בנימה מאוד מאוד אישית, תודה שהערת אותי כל מוצאי שבת, ושאלת אותי שאלות, ותודה שהתייעצנו, ותודה שנדנדת לי, כי בזכות כל הדברים האלה, הרבה ילדים חייכו. תודה. יפה.